מה צריך לעשות האדם כאשר הוא מגיע למצב שבו הוא מרגיש שהוא יודע מה צריך לעשות, אבל קשה לו לעשות את זה. יש משפט שאומר, יש ביטוי שאומר, קל לדבר וקשה לעשות. מה זה נקרא קל לדבר וקשה לעשות? קל לדבר וקשה לעשות זה מצב שבו האדם מרגיש שהוא יודע מה הוא צריך לעשות, אבל עדיין הוא מרגיש שקשה לו לעשות אותו. בחיים יש המון מצבים שבהם האדם יודע מה צריך לעשות, ואף על פי כן הוא מרגיש שקשה לו לעשות אותם. והשאלה הנשאלת זה, אוקיי, מה עושים כאשר אני יודע מה אני צריך לעשות, ובכל זאת אני מרגיש שקשה לי לעשות את זה. וכאשר באים לפתור, וכאשר באים לתת תשובה לשאלה, הדרך למצוא את התשובה לשאלה היא פשוט על ידי הבנת השאלה. מה זאת אומרת על ידי הבנת השאלה? על ידי להבין מאיפה השאלה נובעת. עכשיו אני אגיד דבר באופן כללי, כל השאלות בעולם, אם אדם יבין את השורש של כל השאלות, אוטומטית הוא יקבל את התשובה. ואני אחדד יותר מזה, זה לא שאם הוא יבין את השאלה, אז הוא ימצא את התשובה. לפעמים השאלה עצמה היא התשובה. מי שיעמיק את השכל שלו וינסה להבין את השאלה עד סופה, הוא יגלה שבכלל אין שום שאלה, כי כל השאלות בסופו של דבר בכלל הן לא קיימות, ורק האדם נדמה לו שיש שאלות. אבל אף על פי כן, הרעיון הכללי הוא שכשמנסים למצוא תשובה לשאלה, קודם כל צריך לנסות להבין את השאלה. ומה שזה אומר בפועל, שכדי לדעת מה צריך לעשות כאשר קל לדבר אבל קשה לעשות, במקרה כזה אנחנו בעצם צריכים לנסות להבין למה קל לדבר וקשה לעשות, אוקיי? בן אדם צריך לשאול את עצמו על כל דבר בעולם, מה הסיבה? מה הסיבה שבגללה קל לי לדבר וקשה לי לעשות? ואיך אנחנו נדע באמת מה הסיבה שבגללה קל לדבר וקשה לעשות? כי אם אנחנו נדע מה הסיבה, ממילא נדע מה הפתרון. אבל איך אנחנו נדע מה הסיבה שבגללה קל לבן אדם לדבר וקשה לו לעשות? על ידי זה שאנחנו פשוט נשווה את זה למקרים אחרים. מה אנחנו נשווה למקרים אחרים? בואו נבדוק מקרים אחרים שבהם האדם קל לו לעשות. מתי קל לבן אדם לעשות איזה דבר? לדוגמה, כאשר הוא לא מתאמץ. כאשר בא לבן אדם איזה דבר בקלות, אז הוא לא מתאמץ. לפעמים בן אדם אפילו לא בטוח שהוא צריך לעשות איזה משהו, אבל אם זה קל לעשות את זה, אז הוא אומר, או, זה קל לעשות את זה, אני אעשה את זה, מה אכפת לי, מה יכול להיות? אני אעשה את זה, קל. וקל לדבר קשה לעשות, זה כשאדם מתאמץ. כי בן אדם מתאמץ, אז הוא אומר, רגע, נכון שקל לי, נכון שאני מבין את זה, אבל אף פעם זה כרוך בהרבה מאוד מאמץ. ואם אנחנו נתבונן יותר על הדבר הזה, אנחנו נראה שיש בחיים מקרים שבהם בן אדם קל לו לדבר, קשה לו לעשות, ובכל זאת הוא עושה. מתי לדוגמה? אם לדוגמה נגיד בן אדם נמצא בשעת צרה, ופתאום יש איזו בעיה מאוד גדולה. בשעת צרה, כשיש איזו צרה מאוד גדולה, גם אם זה הדבר הכי קשה בעולם, האדם מרגיש שזה מאוד קל לו לעשות. הדוגמה הכי קלאסית זה שנגיד... בן אדם בשעת צרה, נגיד הוא סוחב עליו איזה פצוע והוא לא מרגיש את המשקל, נגיד אימא שמרימה את הילד שלה בגלל איזה בעיה, והיא לא מרגישה בכלל שהילד הזה, שהילד בכלל שוקל את המשקל. בפועל היא מרגישה את המשקל, אבל אין לה עם זה שום בעיה, מבחינתה היא כאילו לא מרגישה את המשקל. אנשים כשהם נמצאים בשעת צרה, בשעת בעיה מאוד רצינית, הדבר הכי קשה בעולם זה נדמה להם הדבר הכי קל בעולם. וגם אם זה ממש קשה להם, בכל זאת עושים אותו כאילו היה הדבר הכי קל בעולם. כי האדם בעצם, כשהוא מגיע לאיזה מצב מאוד קשה, הוא בעצם מתמלא באנרגיה מאוד חזקה מבפנים, האדרנלין זורם וכו' וכו', ואז בעצם הוא מוצא בעצמו כוחות לעשות את הדבר הכי קשה בעולם. והשאלה היא בעצם למה? מה הסיבה שכשבן אדם נמצא באיזה שעת צרה מאוד רצינית, הוא מרגיש שיש לו כוח לעשות הרבה דברים? וכשהוא בחיים יום, אז הוא אומר, קשה לי לעשות, הוא מרגיש עצלות וכל מיני דברים כאלה. השאלה הנוספת כמובן, זה איך בן אדם יכול לתעל את האנרגיה שיש לו בשעת צרה לחיי היום-יום. זאת אומרת, מאחר שאני יודע שבשעת צרה או בשעת בעיה רצינית, יש לי בתוכי כוחות לעשות דברים מאוד קשים, השאלה היא זה איך אני יכול לקחת את האנרגיה הזאת ולהשתמש בה בשוטף לחיי היום-יום. והתשובה לשאלה הזאת היא מאוד פשוטה. אם אנחנו נתבונן על העניין, אנחנו נראה שכמו תמיד, הדבר שהכל תלוי בו זה המילה האמת. מה זאת אומרת המילה האמת? כשלאדם יש רצונות שונים. כל בן אדם יש בתוכו כל הזמן את סך כל הרצונות. כשבן אדם הולך לשתות מים, תוך כדי שהוא הולך, למה הוא הולך לשתות מים? כי הוא רוצה לשתות מים. אבל תוך כדי שהוא הולך לשתות מים, תוך כדי זה הוא גם רוצה לא ללכת לשתות מים. בן אדם מעדיף לשבת על הכיסא ולא ללכת לשתות מים. למה שאני הולך לשתות מים? מעדיף לשבת על הכיסא. בלי לשתות מים יותר קל לשבת על הכיסא ולא לשתות מים. אלא מה? שבן אדם אומר, לא, אני יותר רוצה לשתות מים מאשר אני רוצה לשבת על הכיסא. הרצון של האדם לשתות הוא יותר חזק מהרצון של האדם להמשיך לשבת על הכיסא. והרעיון הוא
כל אדם, כל פעולה ופעולה שהוא עושה, ואדם אומר, אני מאוד רוצה את זה. אוקיי, תמיד יש איזה רצון אחר גם כן לא לעשות, תמיד יש איזה שיקול, בכל פעולה יש יתרון וחיסרון, ותמיד אדם יש לו רצון לפה ורצון לשם, והרצון שמתגבר זה הרצון החזק יותר. עכשיו, מהו הרצון החזק יותר? הרצון האמיתי יותר. ככל שהאדם רוצה יותר את, רוצה את הרצון שלו בצורה יותר אמיתית, ככה הרצון הזה חזק יותר, וככה האדם מוצא את הכוחות לעשות את הדבר הזה. עכשיו, ברגע שיש לבן אדם איזה צרה, נגיד לדוגמה יש איזה שריפה בבניין, האדם ממש רוצה, האדם כל כך רוצה לברוח מהאש, שהוא מוצא בתוכו כוחות מאוד גדולים לעשות הרבה דברים. השאלה היא זה תמיד מה הרצון החזק ביותר של האדם. הכל מתחיל, ולכן הכל מתחיל ונגמר במילה אמת, כי ככל שהרצון יותר אמיתי, כך הוא יותר חזק. לאדם יש הרבה רצונות, השאלה היא מה הוא באמת רוצה, השאלה היא מה הוא יותר רוצה. ובעצם זה אומר שכשקל לדבר וקשה לעשות, התשובה היא שבן אדם צריך ליצור אצל עצמו רצון אמיתי, כי ברגע שהאדם מרגיש שהוא יודע מה צריך לעשות, ובכל זאת הוא לא עושה את זה, הוא מרגיש שקשה לו לעשות את זה, זה בעצם מבטא את זה שהאדם לא באמת שלם עם הרצון שלו לעשות את הדבר. כי אם האדם באמת היה שלם עם הרצון שלו לעשות את הדבר הזה, לא היה לו שום קושי בעולם. גם אם הוא היה צריך למות בשביל זה, הוא היה מת בשביל זה. בן אדם שבאמת רוצה משהו, הוא מוכן לתת את כל כולו בשביל הדבר הזה, גם אם זה כרוך בלמות. ובן אדם שלמה, כי אם אתה ממש רוצה את זה, והחיים, מה זה נקרא ממש רוצה? ממש רוצה פירושו שאתה מוכן לוותר על כל דבר תמורת הדבר הזה. בן אדם שבאמת רוצה משהו, הוא גם יהיה מוכן למות וגם לוותר על הקיום העצמי שלו, וגם יהיה מוכן לסבול ולעשות הכל תמורת הדבר הזה. ובן אדם, כי זה נקרא רצון אמיתי, שבן אדם הוא רוצה כל כך עד שהוא מוכן לוותר על הכל. שנאמר, כשאמרו אין דבר עומד בפני הרצון, זה מדובר כאשר האדם באמת רוצה את הדבר, שהוא לא גם רוצה וגם לא רוצה, שהוא באמת רוצה, שהוא רוצה אותו יותר מכל, שהוא רוצה אותו יותר מאשר את החיים שלו, שהוא רוצה אותו יותר מאשר את הקיום העצמי שלו, שהוא רוצה אותו יותר מאשר להרגיש טוב, הוא רוצה אותו יותר מאשר להרגיש, הוא רוצה את הדבר הזה בכל כוחו. כשאדם באמת רוצה את הדבר הזה בכל כוחו, הוא לא, הוא, הרצון שלו הוא unlimited, לא מוגבל. והראינו שהרצון צריך להיות אמיתי. כשהרצון אמיתי, אז האדם אין דבר כזה קשה לעשות. זה בכלל, הלעשות, הוא בכלל לא רואים את הלעשות. האדם כבר נמצא במטרה הסופית, הוא כל כך רוצה שכבר לא מעניין אותו מה צריך לעשות, הוא עושה. וברגע שבן אדם יודע מה הוא צריך לעשות וקשה לו לעשות את זה, זה נובע מכך שזה מבטא, זה אמור לגלות לאדם שהוא לא באמת שלם עם הרצון שלו. כי אם האדם באמת היה שלם עם הרצון שלו, הוא היה עושה את הדבר בלי שום בעיה ובלי שום קושי. והסיבה האמיתית, ואני אגיד כן, אבל לפעמים אני ממש רוצה את זה ואני עושה את זה ועדיין אני מרגיש שקשה לי. אז קודם כל זה נכון, עובדה, כשאתה באמת רוצה לעשות משהו אתה עושה, למרות שקשה לך. אבל ככל שבן אדם יותר רוצה את הדבר, ככה הקושי פחות מעניין אותו. כי למה? כי ברגע שבן אדם, איך זה עובד הסיפור? קושי זה בעצם כשאדם חווה מציאות שהוא לא רוצה אותה. עכשיו, כשבן אדם ממש רוצה משהו, נגיד ילד שממש רוצה להגיע לפארק, נגיד ללונה פארק, אז מבחינתו הוא כל כך, כל כך רוצה את זה, והוא כל כך חושב על הדבר שהוא רוצה אותו, שהתחושת הטוב שיש לו מהדבר שאותו הוא רוצה, עוזרת לו להתגבר על כל המכשולים שבדרך. כשבן אדם באמת רוצה משהו, והוא מדמיין את הדבר הזה כבר קורה, כי אם אני עושה אותו, זה בגלל שאני מדמיין שאני אשיג אותו. והבן אדם מרגיש כל כך טוב מכך שהוא משיג את הדבר שהוא רוצה אותו, עד כדי כך שכל הקשיים שבדרך הוא לא מרגיש אותם בכלל. כל הקשיים הוא לא מרגיש אותם בכלל. למה? כי התחושת הרע שיש בדרך היא מתאזנת על ידי התחושת הטוב שהאדם חווה מהדבר הסופי. עכשיו אם לדוגמה, בן אדם עושה משהו וזה קשה לו, והוא עדיין לא ממש נהנה בדרך, זה אומר שגם את מה שהוא עושה הוא לא באמת רוצה. לדוגמה, בן אדם הולך בבוקר לעבוד וקשה לו. למה הוא, איך זה שאתה עובד למרות שקשה לך? כי אתה אומר, כן, אין לי ברירה, אני חייב ללכת לעבוד. אבל עדיין האדם מרגיש שקשה לו לעבוד. למה? כי הוא לא באמת כל כך שמח לעבוד. אבל אם לדוגמה, האדם היה באמת רוצה את העבודה הזאת, באמת נהנה מהעבודה הזאת, אז לא היה לו שום בעיה עם הקושי, עד רבה. בן אדם נגיד שנמצא, יש אנשים שמכורים לקושי, רק מחפשים, תביא לי משהו קשה להתמודד איתו. הרעיון הוא שברגע שיש לאדם דבר שהוא באמת רוצה אותו, אז האנרגיה שלה, אז האדם שואב כוחות, אמרנו איך בן אדם יכול, כמו שיש לאדם את הצער הגדולה, פתאום הוא מגלה שיש לו כוחות, שם איך האדם יכול בחיי היום למצוא את הכוחות האלה, והתשובה פשוטה, על ידי המילה האמת. בן אדם צריך שהרצון שלו יהיה אמיתי. איך? זו שאלה אחרת, תכף נדבר על זה, אבל בן אדם צריך, כשהוא מרגיש שהוא יודע מה הוא צריך לעשות וקשה לו לעשות, הוא צריך להבין שזו אינדיקציה לכך,
שהוא לא סגור על עצמו, שהוא לא באמת יודע מה הוא רוצה מעצמו, כי אם האדם היה בטוח במאת האחוזים שהוא רוצה את הדבר הזה,